שלום צופי יוטיוב, ואנחנו מערוץ SLM וזה הסרטון הראשון שלנו, ואני רוצה להראות לכם את השרת שאני ב-OP, שאני העוזר של המנהל של השרת שפה. זה הספאון של ההתחלה, יש עוד ספאון למטה. פה כשאתם יוצאים מהספאון יש אזור יוטיוברים שאני והשותף שלי שהולכים להראות אתכם סרטונים. שמו הוא לידור ושמי אני סלח. אני מנהל הערוץ ואני אעלה את הסרטונים, והוא כאילו יהיה איתי בסרטונים, ניכנס לכל מיני שרתים, נעשה לכם שם מדריכים על השרתים, נשחק במשחקים בשרתים. זה האזור היוטיוברים שאני והוא ביחד בנינו אותו. הנה SLM, כל מיני דברים הולך להיות פה באזור הזה שאני והוא בנינו, ואני אראה לכם כמה דברים בשרת, אבל אני לא הולך לפרט על כל דבר ודבר, אבל אני אראה לכם את הווארפים, כאילו רק את השערים, לא להיכנס על אחד אחד. יש הרבה פלאגינים בשרת, מצטער אם אתם רואים קצת לאגים. אם אתם מבינים אנגלית אז אתם פשוט לוחצים ואז זה מביא אתכם לאיפה שלחצתם, וליד כל שער פה איך שאתם רואים יש כאן כתוב לאיפה זה מביא אתכם. ההישרדות זה הישרדות רגיל. מי שנכנס מדרך הסרטון הזה ושהוא מראה לי שהוא שם לייק על הסרטון והוא נרשם לערוץ, הוא מקבל ממני בלוק אחד של דיימונד, 5 בלוקים של איירון ו4 בלוקים של אמרלד ו5 בלוקים של גולד. מי שהראשון, ואני נותן לו חרב משופרת כזו, איך שאתם רואים. לראשון שנכנס כאילו יקבל עם החרב, וזה המשך הלאה, כאילו זה ירד הפרס עד שכאילו כמה שיותר נכנסים לשרת שפה. ויש עוד שרת שלי ושל חבר שלי שהוא על אמאצ'י עם בקט ויש בו פלאגים וכל מיני, אז בסרטון הבא זה יהיה שמה ואני והוא נצלם שם ביחד. אז להיום הסברתי לכם מה הולך להיות בסרטונים, ותודה שצפיתם. תרשמו לערוץ ותעשו